שלום וברכה, פרשת וירא נפתחת בביקור של הקדוש ברוך הוא אצל אברהם אבינו. וירא אליו השם באלוני ממרא. אברהם אבינו היה חולה, מחרב ברית המילה, והקדוש ברוך הוא בא ומתגלה אל אברהם, בהמשך גם מבשר לו בשורה. ותוך כדי הביקור אברהם רואה והנה שלושה אנשים, וירא והנה שלושה אנשים, וירא וירץ לקראתם, ויאמר, אדוני אם נמצאתי חן בעיניך, אנא תעבור מעל עבדיך. מה שהביא פה שתי פירושים, או שהוא אמר לאורחים, לגדול שבהם, וזה הזמין אותם לביתו, או שאמר לקדוש ברוך הוא בעצמו, ריבונו של עולם, רגע אחד, אל תעבור מעל עבדיך, אני הולך לקבל את האורחים, אל תברח רגע. ופה למדו חכמים שגדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה, יותר מקבלת פני שכינה. שהנה באמת אברהם, אנחנו שואלים את עצמנו, זה לא שאלה מפולפלת, אבל האומנם, זה נכון שכפלקט וכמוסר, אבל אם זה היה במציאות שהקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם, איך אברהם יכול להרשות לעצמו לקדוש ברוך הוא רגע אחד ולרוץ לקבל פני אורחים? אז פה צריך להסביר שהמם, שהתשובה היא באמת שהם הדברים. שגדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה, זה לא מה יותר גדול ממה. זה לא שהקדוש ברוך הוא וההתגלות של הקדוש ברוך הוא היא מנותקת מכל עולם החיים שלנו. אנחנו לא נמצאים רק עם הפנים לקדוש ברוך הוא, לפעמים אנחנו עם הגב לקדוש ברוך הוא, אבל לא כי מפנים את הגב, כי אנחנו ממש מכוח, מתוך קבלת פני שכינה, אברהם אבינו פתאום קיבל את הכוחות האלה. וזה לכבודו של הקדוש ברוך הוא, וזה משליחותו של הקדוש ברוך הוא, ורואים את זה מאוד יפה במילים שלו כתוב, וירא אליו השם, וירא והנה שלושה אנשים, וירא וירץ לקראתם, זה אותו וירא, זה אותו המשך של ההתגלות. זה שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו, אולי זה מה שנתן לו את הראייה פתאום לראות את השלושה אנשים. ולא רק ראייה שהנה שלושה אנשים, אלא זה הגיע לרגליים, וירא וירץ לקראתם. כן, הוירא פה מתגלגל, זה תלמוד גדול שמביא לידי מעשה. כלומר, המפגש עם הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר הוא זה שפותח את העיניים לראות את העולם בצורה של חסד, כמו שכתוב בהמשך, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. זה אבינו, אבי האומה, שהוא מלמד אותנו שהמפגש עם העניין האלוקי הוא מפגש שמחייב ופותח את העיניים. וירא אליו השם, וירא והנה שלושה אנשים. אבל לא רק זה גם ממש ראייה של רגליים, וירא וירץ לקראתם. עוד שהיה חולה, ועוד שהיה תשוב, פתאום זה נותן את הכוח. שהלימוד הגדול פה הוא לא רק החסד, אלא דווקא ההתגלות של הקדוש ברוך הוא אליו. זה היום ההתגלות היא דרך תפילה, דרך לימוד תורה משמעותי ועמוק, שאדם לומד, שאדם מאמן את עצמו להיות יותר רוחני, אז נראה אליו השם, בדרך שהקדוש ברוך הוא מתראה לך, דרך דפי הגמרא, דרך הלב שבתוך התפילה, ופתאום הוא רואה אנשים. הוא רואה אנשים, ופתאום אולי מתברר שהאנשים האלה הם גם אדוני, מלאכים באמת. זה לא רק היה או לשון קודש או לשון חול. בסוף התברר שהיה פה משהו באמצע. זה היה מלאכים שבאו לבשר איזה בשורה. וגם אנחנו הרבה פעמים, התורה וירא אליו השם, מראה לנו את המציאות בדרך אברהמית, בדרך של טוב, בדרך של אהבה, ולא רק זה, אלא וירא וירץ לקראתם. פתאום יש לנו את הכוחות גם לממש ולהגשים את המשיב הרוח ומוריד הגשם, להגשים את הדברים בצורה המעשית, וגם אנחנו הופכים להיות צינור של הטוב הזה, כמו שאצל אברהם אבינו, שהוא הכניס את האנשים האלה, פתאום מתברר שהאנשים האלה מבשרים לו את הבשורה, שולחים אותו לשליחותו, ולהיות הוא בעצמו איזשהו מלאך, שליח מהשם, לבקש חכמים ולהתבשר בבשורות הטובות. שנזכה גם אנחנו ללמוד מתחנותו של אברהם אבינו, לעשות חסד, אבל שהחסד הזה מגיע מתוך ההתגלות האלוקית. שבשיאה, אני חושב, לימוד התורה, בעומקה של תורה, בחיבור אל תורה, שמגלה לנו, פוקח את עינינו לראות את העניין האלוקי, ודרכו לראות אנשים, לראות את הסביבה, ולראות אותה באופן כזה שברגליים, לראות אותה, לידי מעשה, להגיע להגשמה של הדברים, ובדרכו של אברהם אבינו, ללכת בדרכם של טובים,
שיהיה שבת שלום, הצלחה בכל זאת.